ואנחנו עם ספר מרתק שכותב חנוך כרמון, ועלילת הספר היא מעניינת, היא מתחילה, אני קורא מהכריכה בצד האחורי שלה. דידי בורח לקרטים כדי לשכוח את אהובתו שנפרדה ממנו, והמצוקה הנפשית שלו מביאה אותו להתעמק בתיאוריה הפסיכואנליטית של פרויד, והוא מתמודד עם כאב, עם חרדת נטישה, דרך אנליזה עצמית, וזה תפס את עיניי מיד. לגעת בפרויד בשתי מערכות, הוצאת מגל, או סגול, כמובן, סגול בסטמצקי, ואנחנו אומרים שבת שלום לך חנוך כרמון. שבת שלום גבי ולכל המאזינים. תשמע, אתה ברגע שאתה כותב שאפשר לעשות אנליזה עצמית, אתה פה לקחת פרנסה לכל הפסיכואנליטיקנים שחוגגים עלינו כבר, 50, 60, 70 שנה. כן, האמת היא שהשאלה שאני שואל בספר, ושאלתי את עצמי גם, בשביל מה בכלל צריך את כל הפסיכולוגיה והפסיכואנליזה, לחפור ולחטט בתת מודע, בהדחקות, בילדות. אפשר לחיות ככה בלי כל החיטוטים האלה בתוך תוכנו, בקרבנו. והגעתי למסקנה שאני מעדיף לשקוע ולא לשכוח. והסיבה היא שנכנסתי למצוקה מאוד קשה בעקבות משהו שקרה לי במקום העבודה, ובעקבות זה הייתה איזו פרשייה, ואני נכנסתי למשבר נפשי מאוד עמוק. הושפזת גם בבית חולים? לא, הושפזתי, אבל היו לי סימפטומים לא טובים של תחושת אובדנות ודברים מהסוג הזה, והגעתי למסקנה שעדיף לי לחפש את האמת במיתרי האדם שבי, בפנים, ולא בדברים חיצוניים. עד אז אני חייתי במגדל בבל, אני קורא לזה. הייתי סביבי חבורה של אנשים שהם, כל מה שמעניין אותם זה לזלול ממון ולזלול בשר. הייטק ונגררותיו. כן, כל העולם היה עולם מאוד מאוד מטריאליסטי. אנשים קידשו ושירתו את הסטטוס, את המעמד, ולא את האמת הפנימית שלהם. והדרך שלי הייתה קודם כל ללכת ולקרוא בפסיכואנליזה. עברתי על הכתבים של פרויד, וזיהיתי שפרויד מדבר על שני יצרים מולדים בתת מודע החל מערש האנושות, והם התוקפנות והמיניות, והם למעשה מנתבים ומובילים אותנו. זה המפתח להבנת עצמנו. זאת אומרת, עכשיו זה בהתחלה נשמע לי מופרך, אבל אז גם קראתי שמצאו במוח אפילו נקודות ועצבים שמדברים על תוקפנות שנמצאת בתוכנו, ב-DNA שלנו, ועל מיניות. והרבה מאוד ממה שקורה לי בחיים ומה שקרה לי וכל המשבר שעברתי נבע מאותם דברים שנמצאים אצלי בתת מודע. עכשיו, מה שלא נזהה בתוך עצמנו הוא למעשה יגיע אלינו כגורל שלנו בסוף, ואז לא נדע מאיפה זה בא ולמה זה בא. וזה הספר. זה מדהים. אגב, אתה עצמך גם לקחת את עצמך לאיזה אי יווני כדי להבין מה לעשות ולהיכנס לאותה אנליזה עצמית? כן, כן. אני עברתי משבר נוסף, זה אהבה נכזבת. בעקבות אהבה נכזבת הלכתי לנופש בקרטים, ושם אני מעיין בספר של פרויד, מחפש את החלקים האלה שקשורים לחרדת נטישה ולהתמודדות עם אובדנות ואכזבות. הדברים האלה הביאו אותי לכתוב את הספר, שהוא ספר למעשה דמיוני, כי אני בספר הזה נפגש עם פרויד.
אני פרויד מטפל בו. נכון, וגם עם יונג וכולי, מאוד מעניין. דרך אגב, אני אקרא קטע קצר, ממש כמה שורות, ואני מאוד אהבתי את המשפט הזה. אתה אומר, אין ישועה בדת. האמונה הדתית היא סוג של נוירוזה, אם כי מכל הנוירוזת היא בהחלט מובנת. אני יכול להעיד כי בניגוד למרדף ההמון אחר האלוהים המגלומני והשרלטן, אצלי בקליניקה אלבום התמונות של מטופליי מדבר בעד עצמו. אז זה מה? אומר פרויד. זה אומר פרויד, בוודאי. זאת אומרת שפרויד מאמין יותר בפסיכואנליזה מאשר ביכולתו של אלוהים לשלוט ולכוון מעשיהם, אמונותיהם, נפשותיהם ואישיותם של בני אדם. זה נכון, פרויד אפילו היה אתאיסט. נכון. הוא שלל בכלל את כל הרעיון של האמונה הדתית, למרות שהוא אמר שהוא מבין את האנשים שמחפשים, בגלל איתני הטבע והפחדים והחרדות, מחפשים את ההגנה, זה מנגנון התגוננות, אז הם הולכים לכוח עליון. אבל מתוך זה פרויד גם הגיע למחשבה שאנחנו כן חייבים ללכת לאיזשהו כיוון עם עצמנו, לא לשכוח, לא לברוח, לא להגיד החיים הם מובנים מאליהם, שום דבר לא מובן מאליו. אתה בסדר היום, חנוך? אני היום בסדר, ואגב לאחרונה קראתי שיר של ברטולד ברכט שיכול להסביר את כל הכיוון שלי. השיר נקרא הכל משתנה, הכל משתנה, להתחיל מחדש יכול אדם אפילו בנשימתו האחרונה. אבל מה שאירע אירע, ואת המים שמזגת לתוך היין לא תוכל לשפוך בחזרה. זאת אומרת, אף פעם לא מאוחר לעשות אצלך שינוי. אף פעם לא מאוחר ללמוד, אבל אתה צריך לדעת שמה שעברת זה חלק ממך. זה לא דבר שאתה יכול להתעלם ממנו ולשכוח אותו. חנוך כרמון, ספר מרתק, אני מוכרח לציין, גם השיחה איתך מרתקת, ואתה נשמע לי איש מרתק ומעניין, לגעת בפרויד בשתי מערכות, הוצאת סגול, ונזכיר שאגב זהו הספר השני שלך, הראשון אדם שור יצא לאור בסטמצקי, יוצא לאור, זה יצא בסגול. סגול מתחת לסמך. פעמיים סגול. שבת שלום חנוך, תודה על השיחה הזאת. שבת שלום, תודה גבי, אתה מקסים. תודה. ביי.